כן, אנחנו מגיעים למרחב שבו באמת כבר למילים אין יכולת לעטוף את המסר באופן מלא, כן. מה זה תודעה שהתעוררה? לטבע של עצמה. אז הדרך הכי קלה לשאול, או להתקרב לתשובה, זה בדרך השלילה, כרגיל. אז תודעה שמתעוררת לטבע של עצמה, בהקשר של מה שאנחנו מדברים עכשיו, זו תודעה שמפסיקה לחפש. מפסיקה לחפש, להתעורר. מפסיקה לחפש משמעות. מפסיקה לחפש סיבה. היא פנויה כדי להתנסות במה שיש, ולא לחפש משהו אחר. תודעה, הנה יוסי בשבילך משפט. תודעה שהתעוררה לא מחפשת משמעות, היא מעניקה משמעות.